אין כמו יום שישי אחר הצהריים. השבת אוטוטו נכנסת, וכבר מרגישים אווירה מיוחדת. וואו, הדגים נראים מעולה. יואו, זה מריח בול כמו שסבתא מכינה. טוב, ליאתי, אני זזה להתארגן להדלקת נרות. אז שבת שלום, ונשיקות לקטנה. אני תמיד בודקת באיזו שעה אני צריכה להדליק נרות. כי אחרי הזמן, פשוט כבר אסור להדליק. 17 לחודש... או, 6:47. יעל, תגידי ביי לפייסבוק. נשארו לי כמה דקות עד להדלקת הנרות. אני הולכת להתארגן ולהתלבש לכבוד שבת. מי אוהב את השבת? לפני הדלקת הנרות, אני מקיימת עוד מצווה חשובה, ושמה מטבע בקופת הצדקה שלי. לפני שאני מדליקה נרות בעצמי, אני עוזרת לבת שלי להדליק את הנר שלה. זו אחת מהמצוות האהובות עליי במיוחד. היא מוסיפה אור בבית, וגם מאוד קל לבצע אותה. פשוט להדליק נרות. ברגע שסיימתי להדליק, אצלי כבר נכנסה השבת, ולכן לי אסור לכבות את האש. לאחר שכל הנרות דולקים, אני מניפה את הידיים מסביב לנרות 3 פעמים, מכסה את העיניים ומברכת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת קודש. הדקות הללו הן רגעי השיא האמיתיים שלי במשך השבוע. אני מתחברת לבורא העולם, מדברת איתו ומבקשת ממנו כל מה שאני צריכה. חיים מאושרים, נחת מהילדים, ברכה בעסקים, בריאות לכל המשפחה, והעיקר שיבוא כבר המשיח. שבת שלום. שבת שלום. ליל שבת הגיע, וקדושה מיוחדת יורדת על העולם. תפילת קבלת שבת הסתיימה בבית הכנסת. כולם חוזרים לערוך את סעודת השבת, ולכל אחד יש זוג מלאכים מיוחדים המלווה אותו לביתו. שבת שלום. שבת שלום. יש להתחיל תכף בסדר הקידוש. וקודם כל, שרים כולם יחד שיר מיוחד לכבוד שני המלאכים שהגיעו הביתה. שלום עליכם, מלאכי השערת, מלאכי עליון. מי מלך, מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. לאחר מכן שרים כולם שיר מיוחד, אותו מקדישים לאמא יקרה, ובו מביעים את הוקרת התודה והערכה על פועלה המסור ועל דאגתה התמידית לבני המשפחה. במשך כל השבוע החולף, מתוך מסירות ואהבה אין קץ. אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים יכרה, בטח בלב בעלה, ושאלה לא יחסר. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר בנודו. את הקידוש עורכים בגבי המיוחד. יש לשטוף אותו לפני הקידוש. מוזגים את היין לגבי ביד ימין, וממלאים אותו עד גדותיו. מרימים את הגבי ביד ימין, מעבירים לשמאל, ומניחים אותו במרכז כף יד ימין, כשהאצבעות תומכות בו, ומחזיקים את הגבי מעל השולחן. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו בא ואוב רצון ננחילנו זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקרה קודש, זכר לציאת מצרים. קיוונו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון ננחלתנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. כשאבא מסיים את הקידוש, הוא מתיישב, שותה מהיין, ומחלק ממנו לבני המשפחה, כדי שגם הם ייצאו ידי חובת הקידוש. לאחר מכן, נוטלים ידיים, מברכים על החלה, וסועדים את סעודת השבת. שבת שלום. שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. אמא, אני רואה כוכבים. איפה? הנה, תראי, ספרתי שלושה כוכבים. זה אומר שיצא שבת, לא? אפשר להדליק את המחשב? עדיף לבדוק בלוח. כן, שבת יצא. אז אפשר להפעיל את המחשב? מיד אחרי הבדלה. בשביל להבדיל בין קדושת השבת לימות החול, אנו עורכים טקס הבדלה בצאת השבת. כשם שכיבדנו אותה בכניסתה בחוס יין לקידוש, ניפרד ממנה בחוס יין להבדלה. היי אבא, נשפח. נכון. שיהיה שפע של ברכה לשבוע הבא. הנה אל ישועתי אבטח ולא אפחד, כי עוזי וזמרתי אדוני, והיא לי לישועה. ושפתי מים בססון ממעייני הישועה, לאדוני ישועה לעמך ביחתך סלע. אדוני צבאות עמנו משגב לנו, אלוהי יעקב סלע. אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך. אדוני הושיע מלך יעננו ויום קוראינו. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, כן תהיה לנו. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, כן תהיה לנו. כוס ישועות אשא. בשם אדוני יקרא, סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני בשמים. בכל שבת, לאדם נשמה יתרה, ובמוצאי השבת, היא מסתלקת ממנו. זו הסיבה שאנו מריחים בסמים בטקס ההבדלה, כדי לנחם את נפשנו על פרידתה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. מברכים על האש במוצאי שבת, משום שרק כעת מותר להדליק או לחבות אש, מה שהיה אסור במשך כל השבת, וגם משום שעל פי המסורת היהודית, האש נבראה במוצאי שבת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. כוס ההבדלה הוא כוס של ברכה, ומנהגנו לטבול את הזרת בשיריות היין ולהעביר בדינות על העיניים, בכדי להראות שאנו מחבבים את המצוות. שבוע טוב. שבוע טוב. שבוע טוב.